למדנו שהבוקר בעולם שלנו מתחיל באמצע הלילה ב-12 midnight, וביהדות הבוקר מתחיל בהנץ החמה. וזה גומר, היום גומר בשקיעת החמה. ומהנץ החמה עד שקיעת החמה, יש מה שנקרא שעות זמניות. 1/12, 1/12 מהיום, זה נקרא שעה זמנית. ובכל יום, אם השמש עולה, זה הנץ החמה ב7 בבוקר, ושוקעת ב5 אחרי הצהריים, היום הוא 10 שעות, ומחלקים את זה ל12 חלקים שווים, כל אחד נקרא שעה זמנית. וכל, in this day, כל שעה זמנית יהיה 50 דקות. So for every hour that the day is shorter, we subtract 5 minutes. For every hour the day is longer, like in the summer, we add 5 minutes to the sha'ah zmanit. And those sha'ot zmaniyot is what we will be dealing with from now on. Omeret HaMishnah, Tfilat HaShachar ad Chatzot. זה דברי התנא קמא או הרבנן, שמותר להתפלל שחרית עד חצי היום, עד סוף שעה השישית. רבי יהודה אומר עד ד' שעות, עד סוף שעה רביעית. תפילת המנחה עד הערב, זאת אומרת עד שקיעה. רבי יהודה אומר עד פלג המנחה. פלג המנחה זה פלג זה חצי, אז פלג זה חצי הזמן בין מנחה קטנה לשקיעה. מנחה קטנה זה הזמן שהביאו את קורבן תמיד של בין ה-40. אחרי מנחה קטנה ולפני פלג המנחה. They never brought it later than פלג המנחה, and they almost never brought it earlier than מנחה קטנה. ולכן זה הזמן של תפילת תמיד, קורבן תמיד של בין ה-40. ולפי רבי יהודה זהו סוף זמן מנחה. וזה בערך שעה זמנית, ורבע, 1.25 שעות זמניות, לפני שקיעה, or 10 3/4 שעות זמניות, אחרי הנץ החמה. Going back to תפילת הערב אין לה קבע, זה כל הלילה, ואין פה מחלוקת. היה מחלוקת בשחרית, במנחה, אבל אין מחלוקת בערבית, כל אחד אומר אין לה קבע, זה כל הלילה. ושל מוספים כל היום, תפילת מוסף, אפשר להתפלל כל היום לפי התנא קמא, לפי הרבנן, התנא הראשון that is. רבי יהודה אומר עד זין שעות, עד סוף שעה השביעי. עד סוף שעה השביעי. מנחה גדולה זה באמצע שעה שביעית, and this represents 6.5 hours. בתוך היום, מנחה גדולה זה הזמן הראשון שמותר להתפלל מנחה. שואלת הגמרא, ורמינו זה תמיד שאלה מתנא על תנא אחר. תנאים אנחנו יודעים היו מזמן בית שני עד שנת 200 in the common era. כשיש תנא במשנה שהולך נגד הברייתא, זה לא כל כך קושיה, because you could just say שהם חולקים. אבל זה שאלה, למה במשנה כתוב דבר אחד, ובברייתא כתוב דבר אחר. פה, ורמינו, שואלת, הרי כתוב בברייתא מצוותה עם הנץ החמה. מצוותה עם הנץ החמה, זאת אומרת, שמצוות קריאת שמע, אומרים מיד אחרי הנץ החמה, כדי שיסמוך גאולה לתפילה, ונמצא מתפלל ביום. אנחנו אומרים את העמידה, 18, מיד אחרי ברכת ברוך אתה השם גאל ישראל. אם אומרים שמה מיד לפני הנץ החמה, אז אומרים גאל ישראל בנץ החמה, ומתחילים את העמידה מיד אחרי הנץ החמה. That's the best time to pray. אומרת הגמרא, למה אתה אומר במשנה שאפשר להתפלל עד חצות, או לפי רבי יהודה ד' שעות, הרי כתוב פה שצריכים להתפלל שחרית מיד בבוקר, מיד אחרי הנץ החמה, ושאומרת הגמרא, כי תניא היא לוותיקים. No, הברייתא הזאת
שאומרת שצריכים להתפלל שחרית מיד בתחילת היום, רק בתחילת היום, זה רק לוותיקים. And that's what's called להתפלל כוותיקים, כי הוותיקים, הצדיקים, האנשים הזקנים, שהיו צדיקים, מתפללים בזמן הכי מוקדם, and that's it. דאמר רב יוחנן, ותיקין היו גומרים אותה עם הנצח חמה, ותיקין היו גומרים את שמה עם הנצח חמה, וכולי עלמא עד חצות, ושאר העולם עשו את זה, אמרו עמידה עד חצות, כמו התנא קמא במשנה שלנו. שואלת הגמרא ותו לא, האם לא יותר, meaning, האם אסור להתפלל אחרי חצות, אסור להתפלל שחרית? That doesn't seem right. והאמר רב מרי בריד רב יהונה בריד רב ירמיה בר אבא, אמר רב יוחנן. So it's really, אמר רב יוחנן, טעה ולא התפלל ערבית, מתפלל בשחרית 2. אם אדם עשה טעות ולא התפלל ערבית, הוא יכול לומר את העמידה, התפילה של שחרית פעמיים, רק העמידה. וזה מה שנקרא תשלומים. אבל גם טעה ולא התפלל שחרית, מתפלל במנחה 2. הוא גם יכול לעשות תשלומים משחרית, אם הוא שכח, לא יכול לומר את העמידה במנחה פעמיים. כל יום המצלי ואז לומר את הגמרא, כל היום אפשר ללכת ולהתפלל. למה אתה אומר עד חצות? אפשר להתפלל שחרית כל היום. שכחתי את זה בבוקר, תגיד את זה במנחה. אז אפשר להתפלל אחר הצהריים. אומר הגמרא, לא, יש הבדל. במשנה מדובר שהוא מתפלל בזמן, עד חצות יביא לשכר תפילה בזמנה. עד חצות הוא נותנים לו, השם נותן לו שכר תפילה, the reward לתפילה בזמנה, שזה הרבה יותר גדול. מכאן ואילך שכר תפילה יביא אחרי חצות, הוא כן מקבל שכר שהוא התפלל, אבל שכר תפילה בזמנה לא יביא לי. אבל הוא לא יקבל שכר של המתפלל בזמן. He loses out. אז לכן זה לא אותו דבר. עד חצות זה הזמן הנכון להתפלל. אחרי חצות יש תשלומים, but it's not the same. הוא לא מקבל שכר תפילה בזמנה. איבאילו, a second kind of question. אורמינו זה ברייתא נגד משנה. איבאילו זה כשאנחנו לא בטוחים מה הדין. מה צריכים לעשות במקרה הזה? You never explained it yet. מהו המקרה? טעה ולא התפלל מנחה, מהו שהתפלל ערבית 2. אם אדם שכח לומר מנחה, האם מותר לו לומר ערבית פעמיים? האם מותר לו לומר את העמידה, התשלומים בערבית פעמיים? אולי לא. אם תמצא לומר טעה ולא התפלל ערבית מתפלל שחרית 2, אם תגיד לי, you know what? ערבית זה שונה. טעה ולא להתפלל ערבית, הוא יכול להתפלל שחרית 2 משום דחד יומו, כי זה אותו יום. למה זה אותו יום? דכתיב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. היום ביהדות מתחיל בלילה. The daytime we were talking about before מתחיל בהנצח חמה. אבל היממה, the 24-hour day, מתחיל בערב. ואם זה מתחיל בערב, שכחתי ערבית בלילה, אני יכול לעשות תשלומים בשחרית, same day. אבל פה במנחה תפילה במקום קורבני. אנחנו למדנו שזמני תפילה בא מהקורבנות, ויש לנו כלל, יש לנו rule בקורבנות, כיוון דעבר יומו בטל קורבנו. אם אדם לא מביא את הקורבן ביום הנכון, הוא לא יכול להביא את הקורבן מחר. So maybe אי אפשר לעשות תשלומים בערבית אם הוא שכח מנחה. או דילמה, או אולי, דילמה זה אולי, כיוון דצלותא רחמי, כיוון דתפילה, צלותא זה תפילה, רחמי זה כדי לקבל רחמים מהשם. If we're asking for mercy, אולי השם נותן לנו לעשות את זה יותר. We have more leeway if we're asking for mercy. כל אימת דבאי מצליבה, זה אולי אפשר להתפלל תשלומים בכל זמן שאני רוצה. So we don't have an answer, so now here comes. Tashma bo ulamad, Amar Rav Huna bar Yehuda, Amar Rav Yitzchak, Amar Rav Yochanan. Again, all this is Amar Rav Yochanan. Ta'av lo yitpalel mincha, gam ken, mitpalel ba'arvit, shtayim gam ken. V'him b'zeh mishum da'avar yomo batal karbanot. We don't apply that rule. Zeh rak bekarbanot, aval tefillah zeh shoneh, ki tefillah hi rachamei. Zeh kedei lekabel rachamim. מיטבי זה קושיה חזקה. מיטבי זה לא רק שאלה מברייתא על משנה, זה לא שאלה בהלכה כמו איבאילו, זה שאלה, רב יוחנן, אתה הולך נגד טענה, and that's very serious. פה יש לנו ברייתא, that it seems, הולך נגד רבי יוחנן. רבי יוחנן אמר שיש תשלומים, you can make it up.
And then next tefillah. אבל כתוב בברייתא, מעוות לא יוכל לתקון, פסוק במשלי. יש דברים שהם מעוותים, they're bent out of shape, they're broken, ולא יוכל לתקן את זה, וחסרון לא יוכל להימנות. And sometimes חסר לי דברים, ואני לא יכול להימנות, I can't even calculate how much that is, it's infinite what I've lost. Start with the beginning, מעוות לא יוכל לתקון, יש דברים שבורים שאי אפשר לתקן את זה, זה שביטל קריאת שמע של ערבית. לא אמרת קריאת שמע של ערבית? Too bad, too late. קריאת שמע של שחרית, you didn't say it? Too late. או תפילה של ערבית, או תפילה של שחרית. So פה כתוב שאם הוא ביטל ערבית או שחרית, הוא לא יכול לתקן את זה. רב יוחנן, אתה אמרת לנו שהוא כן יכול לתקן את זה. What's going on here? אמר רב יצחק, אמר רב יוחנן, החל מהזכיר שביטל במזיד. פה מדובר שהוא לא רצה להתפלל ערבית. לא שהוא טעה ולא התפלל בטעות. הוא לא רצה להתפלל ערבית. אמר רב אשי, דקנמי, I could prove it. אני יכול לדייק to be very careful with the words. דקטני, כי כתוב בברייתא הזאת, ביטל קריאת שמע, ביטל תפילה. ולא קטני טעה. לא כתוב שהוא עשה טעות, כתוב שהוא ביטל את זה. ביטל is like he canceled it. I'm canceling מעריב tonight, I'm not doing it. That's בכוונה, ואי אפשר לעשות תשלומים אם הוא עשה את זה בכוונה. One more thing, וחיסרון לא יוכל להימנות, the end of that pasuk במשלי, זה שנמנו חבריו לדבר מצווה ולא נמנע עמהם. שהחברים נמנו, they were appointed לעשות מצווה, ואני לא רציתי ללכת איתם. That's a bad thing. זה דבר שאי אפשר לספור, אי אפשר למנות, you can't count that, it's incalculable, ולכן זה infinite מה שהפסדתי, I can't make that up. We learned a תוספות. יש עוד זמן שאי אפשר לעשות תשלומים. אומרים תוספות, where is it? Here we go. שאם איחר עד מנחה, אדם לא התפלל ערבית, הוא רוצה להתפלל שחרית 2, אבל הוא שכח להתפלל שחרית 2. Still missing out on ערבית, הוא אמר שחרית, let's say, אבל הוא לא אמר ערבית last night, הוא רוצה עכשיו לומר מנחה פעמיים, because it's too late. שחרית is already over. אני עכשיו רוצה לומר מנחה פעמיים. האם זה מותר? No. נראה דעבר זמנו, בטל קורבנו. פה אנחנו אומרים, it's too late. כיוון ששיהה כל כך, שיהה means הוא חיכה, he waited. ולאחר בתפילות לא מצינו, שתקנו חכמים לחזור להתפלל אם שכחנו. אנחנו לא רואים בשום מקום שאפשר לתקן תשלומים two תפילות later. That's just too late. אומרת הגמרא, תנו רבנן, תאב לא יתפלל מנחה בערב שבת, meaning ביום שישי, מתפלל בליל שבת 2. That even though התפילה בליל שבת זה מאוד שונה מהתפילה בשבת. בשבת יש לנו 7 ברכות בעמידה. Where is this? 3 ברכות בתחילה, 3 ברכות, there we go, 3 ברכות בסוף העמידה, ובאמצע יש 13 ברכות ביום חול, אבל בשבת יש רק 1. I can replace the 19 ברכות של עמידה עם 7 ברכות בשבת, the answer is כן, אני יכול. זה החידוש של הברייתא שלנו. תאב לא יתפלל מנחה בערב שבת, מתפלל בשבת 2. אומרת הגמרא, תאב לא יתפלל מנחה בשבת, מתפלל במוצאי שבת 2, even though here I'm doing 19 to make up a 7 ברכה עמידה, that's okay. מבדיל בראשונה ואינו מבדיל בשנייה. הוא צריך להבדיל, לומר הבדלה, אתה חוננתנו, שזה הבדלה בתפילה, באמצע התחונן, אומרים התחוננתנו, ותבדל שם כן בין קודש לחול, הוא אומר את זה רק בראשונה, והוא לא מבדיל בשנייה. מדוע הוא אומר את זה בראשונה ולא בשנייה? כי הראשון צריך להיות ערבית, ושם אומרים הבדלה. השני זה תשלומים, לא צריכים הבדלת פעמיים, אז לכן הוא לא אומר את זה. שואל את הגמרא, הוא אומר את הגמרא, ואם הבדיל בשנייה ולא הבדיל בראשונה, if he switched them, והוא אמר הבדלה בשנייה ולא בראשונה, שנייה עלתה לו, ראשונה לא עלתה לו. השנייה counts, לערבית, אבל הראשונה doesn't count for תשלומים. I'm going to stop here, start the new video.